עוברים לתיק הצוללות, שעובר פחות או יותר את מה שעוברים תיקי האלפים. אגב, הוא חלק מתיקי האלפים, גם שם רצו לתפור את נתניהו לפי דעתי, וגם לפי עדויות של הרבה עדים שם. אומרים בוקר טוב לאמיר זוהר, העורך של אתר פוסטה. בוקר טוב. אמיר, אז אתה עוקב, הדיונים כל יום חמישי נדמה לי, נכון? כן. ואתה בדרך, אתה בדרך לאודי? על הדיון של היום ויתרתי, אבל אני פחות או יותר יודע מה הולך להיות בו. כן, אז בוא תספר לנו מה קרה בדיון. היה הדבר, מה שנקרא. כן, מה היה בדיון בשבוע שעבר? שוב, המשך עדותו של שייקה ברקת. אם לפנות חשבתי שהעד הזה לא ראוי, אז מה שקרה בשבוע שעבר ממש, אני אגיד לך מה, שאני לא רוצה לתת אתדרים לעצמי, אבל אני עשיתי כמה תחקירים בהתאזות הישראלית. כן. ולחשוב שהייתי נשמח על אדם כזה, זאת חוכמת המדיעבד אמנם, אבל מי שעשה תחקיר על תחקיר הצוללות ועשה את התזה המרכזית שלו על העד הזה, לא יודע, לא רוצה לסגור אישית באף אחד, אבל זה נראה כמו לא בדקו אותו מספיק טוב. הסתפקו, התרגשו מזה שתת אלוף במילואים שהיה מתווך בין ישראל לבין התאגיד הגרמני, התמסר והתראיין וסיפר להם את כל הסיפור, לקחו את התזה שלו ועשו ממנה את הכל, ולא בדקו, לא פשפשו בציציותיו. ואם נמשיך עם מה שהיה בשבוע שעבר, אז למשל, מתחילת הדרך הוא אמר שהוא לא קיבל כסף עבור שלוש הצוללות, הוא עשה לישראל חמש, תיווך בחמש, בעסקאות של חמש צוללות. על השלוש הראשונות הוא אמר שהוא לא קיבל כסף, זה בית משפט עמד, התייצב, אמר, אני פטריוט ישראלי, מה שהיה חשוב לי זה מדינת ישראל, שלוש צוללות הראשונות לא קיבלתי כסף, עשיתי זה שם שמיים. ובשבוע שעבר התברר, וגם הוא הודע, שהוא קיבל, נכון, הוא קיבל על כל חמש הצוללות 2% מהפרויקט, סך הכל 52 מיליון אירו הוא קיבל במשהו כמו 6 שנים, 7 שנים. ודי הסתיר. טייקון. אני לא יודע, אומרים שיש לו שכונות שלמות בתל אביב שהן שייכות לו, אני לא יודע. מעבר לזה. הרי פגישת ההדחה המדוברת הייתה שעל הפרק היה פרויקט צוללות נוסף, הצוללת השישית קוראים לו, והוא פתאום המסמכים, עורכי הדין רבית צמח ועמית ניר חשפו בית המשפט מסמכים והתיחו אותם בו שהוא בעצם מ-2007 כבר עובד על הצוללת השישית עם מי? מול אהוד ברק. הוא אומר שהכיר את אהוד ברק מהצבא, וכאשר אהוד ברק התמנה לשר ביטחון ב-2007, החליף את אמיר פרץ, אז הוא פנה אליו וניסה לשכנע אותו, והוא גם במקביל, הוא לא רק שדיווח על זה לגרמנים שהוא מנסה לשכנע את ברק, שר הביטחון החדש, אלא גם הוא אמר להם, תשמעו, יש חילופי גברי בישראל, גם שר הביטחון, גם שר האוצר החליפו, וצריך להיערך לזה, צריך להגביר את העבודה שלו בתחום הזה של הלובינג בישראל. חשוב לזכור שהעד הזה הוא לא שכיר ישראלי, הוא שכיר של הגרמנים. הגרמנים שכרו אותו כדי שיעזור להם מול השלטונות בישראל. וזה היה התפקיד שלו, סוג של לובינג במערכת הביטחון ומקבלי החלטות בתחום הזה. אז הוא גם ניסה לרתום את ברק לתחום הזה. עוד דבר שהוא סיפר, תראה, הוא כל הזמן הוא מפליג בסיפורים בעדויות שלו, כל מיני דברים ממש עזורים לגמרי. למשל, באחד המקרים הוא אומר, כן, אני יודע, אחרי שאני הפסקתי לעבוד, אני יודע שמיקי גנור ישב את ביבי נתניהו בקיסריה. אז השופטת שואלת אותו, מאיפה אתה יודע את זה? הוא אומר, אמרו לי, אז הוא אומר, איך אתה אומר שאמרו לך, איך אתה, למה אתה? הוא כל הזמן, הוא ממציא סיפורים שאפילו בחומר החקירה אין. ואז אם אפשר לייחס את זה לגילו המתקדם, אולי זאת ההנחה הקטנה שיש לו, אבל כשהוא היה יותר צעיר וכשהוא היה בסיאו, אז הוא היה בגרמניה, ורשויות המס בגרמניה פשטו על ביתו,
בעקבות דיווחים על זה שהכסף, הרי דיברנו על זה שהוא רצה שיעבירו את הכסף לכל מיני חשבונות בנק ברחבי העולם, במדינות זרות, לא בישראל, וחלק מהכסף שהוא, ועוד דיברנו על זה שהוא עקץ את הגרמנים בכך שהוא הסמיס להם בדלת האחורית חברת אטלס שהיא תספק רכיבים אלקטרוניים לתעשיית הצוללות. אטלס זה גם חברה גרמנית, והוא לקח מאטלס גם כסף. את הכסף הזה הוא כן קיבל לחשבון בנק בשוויץ. המידע הזה הגיע למשטרה בגרמניה, לרשויות המס, ועם כל הרגישות של יחסי ישראל-גרמניה והרגישות של הפרויקט הביטחוני הזה, הם פשטו על ביתו בגרמניה, עשו חיפוש, הפכו את כל הבית, לקחו את המחשבים שלו, את הכל. וכל זה הגרמנים, התאגיד הגרמני ידע, בדיווח למשטרה, רק כנראה שזה לא עניין את הפרקליטות, זה לא עניין את תחקירני, את דרוקר וכספית. ובעקבות החיפוש הזה הוא היה בארץ כשזה קרה, ואז אמרו לו תגיע, בעצם החברים שלו מהתאגיד אמרו לו, שמע, פשוט לך על הבית, אולי אל תבוא, אל תחזור. אז הוא בכל זאת כן הגיע, ולטענתו הוא אומר, לא נמצא שום דבר, החזירו לי את המחשבים, זה מה שהוא אומר. אבל אלה דברים שאתה יודע, שאתה עושה תחקיר ואתה מסתמך על מקום כזה, אתה צריך קצת לפשפש, אמנם זה דברים שאין בגוגל, כן? ועדיין, הם נסו לגרמניה, עשו לנו פרזנטציות של, של המפעל, והביאו כל מיני אנשים מהמפעל, אז את הדברים האלה הם לא הביאו, והם גם נחשפו בחקירה הנגדית. אני עוד פעם אומר, התחקיר הזה הוא קצת בעייתי. בסיום הישיבה הקרינו חלק מסרט שעשו, רעיון שעשו עם אלי מרום צ'ייני, מפקד חיל הים, אחרי שסגרו איתו את התיק, אז עשו בכאן 11 רעיון איתו. והוא ברעיון הזה אמר משהו, זה ב-2021, כן? הוא אמר שטיסנקרופ הפסיקו את עבודתו של שייקה ברקת באופן איטי מאוד, כי הם תפסו אותו במה שנקרא בעיית ציות. מה זה בעיית ציות? גם בכאן 11 לא עשו דאבל קליק על בעיית ציות. אבל מה זה בעיית הציות? זו אותה עסקה של סיבובית שהוא עשה להם מאחורי הגב והכניס להם את החברה של הרכיבים האלקטרונים אטלס שתעבוד עם טיסנקרופ של ללא ידיעתם, וגבה 7 מיליון אירו עמלה מהאטלס הזאת. אז אני חושב שזה מבטא את גם את זה שבעצם הדבר הזה היה באוויר, אבל אף אחד לא רצה לבדוק אותו. אף אחד לא רצה לבדוק למה התכוון צ'ייני כשהוא אמר שהייתה בעייתיות של שייקה ברקת מול טיסנקרופ. אם היו בודקים את זה, אז היינו מגלים את זה עוד לפני בית המשפט. כי אני חושב גם שטיסנקרופ מוכנים לנדב את המידע הזה. הם נדבו את המידע הזה ב-2017 כבר למשטרת ישראל. ומן הסתם לפרקליטות, ולא נעשה את זה כלום. אז אני אומר לך שיש עוד דברים שצפויים בתיק הזה, שבאמת מעלים הרבה שאלות. ותגיד, כן, תגיד, תמיד, אני מכיר את השיטה הזאת מתיקי אלפים, אני לא יודע אם זה, תמיד אומרים חכו לעד הבא. הוא העד המרכזי, נכון? תראה, הוא העד המרכזי במובן הזה, שזאת התזה, הדיחו את המטווה, את מלך הצוללות ברקת, כן. ומינו תחתיו את מיקי גנור בקומבינה הציבובית של צ'ייני ושל בר יוסף. נגד צ'ייני נסגר התיק, נגד בר יוסף אומרים שצפוי עוד קרקס כזה. אני לא רוצה להגיד שכל התיק קרס, אלא העד הזה מבחינתי לא יודע איך בית המשפט יתייחס אליו. אני אפילו לא חושב שבית המשפט יהיו ספקות לגביו, כי השופטת כל הזמן העירה לו ונזפה בו ואמרה לו, אתה ממציא דברים. אמרה לו ככה, ממציא דברים? ממציא, כן. היא אמרה לו, תענה לשאלות. שואלים אותו כסף, הוא לא רוצה, אלא הוא בורח. כל פעם שיש שאלה קשה הוא אומר, לא, אני פטריוט ציוני, אבל אני מחזירה אותו אבל לאדון ברקת. איפה הכסף? איזה כסף קיבלת? איפה הצמחת לכסף? בכלל אני חושב שמי ש צריך לזכור, הפרשה הזאת בכלל, היא ב-2009 כבר נחקרה בזמן אמת, על ידי מי? על ידי מלמב, המחלקה לביטחון במשרד הביטחון. כי הם שמעו על ההדחה סו-קולד, על החילופים בתיווך של הצוללות, והם נכנסו לזה, והזמינו אותו לחקירה, והוא אמר להם, מלמב, שזה אחד הגופים באמת היותר קשוחים שיש כאן.
ואיפה הם היו במהלך כל החקירות והתחקירים בתקשורת, ולמה הם לא פתחו פה, אינני יודע. מה שאני כן יודע, שהיום הם... הבעיה שעכשיו פה כולם עושים איזה כתב וסורקים במסרקות ברזל כל אמירה בפרוטוקול בתיקי אלפים, בתיקי התוללות, אבל בתיקים הפליליים זה כל יום קורה. ב-512 היו דברים מסמרי שיער, הגענו להרשעות בוסף, זה לא עניין את אף אחד. אני כן כתבתי על דברים בלתי אפשריים, זה קורה כל יום. המשטרה, אבל זה התפקיד שלה, וגם אנחנו עיתונאים בדרך לסקופ שלנו, לסיפור שלנו, אנחנו גם לפעמים מעגלים פינות, כולם עושים את זה, אבל כשאנחנו מגיעים לתיק הזה, לתיקים האלה הגדולים, בחוץ של צווארון לבן, או פה המערכת פתאום, העיתונות בודקת, חופרת, בתי המשפט נותנים משקל, בוא תראה מה קורה בבתי משפט של פלילים, כאשר יש איזה אמירות כאלה על עד, שהוא ככה, שהוא מאמר, שהוא נועף, שהוא עושה, כן. שהוא מוכר סמים, שהוא רצח, שהוא לקח, שהוא הביא, זה עובר ככה בקלות, אבל השופט קובע, כן, הוא ככה, הוא ככה, הוא ככה, זה מלא בפסקי דין, אבל העדות שלו מקובלת עליי, אני מאמין לו, עכשיו צריך תערר, אתה לא יכול לערר, בארצות הברית, עד מהסוג הזה, התיק הזה אני זורק לכל הרוחות, למה? המושבעים. רק במשפט אחרון, אמיר, כן. כן, בשיטת המושבעים, עדים מהסוג הזה, ודברים מהסוג הזה לא יכולים לעבור, אנחנו לא יכולים במדינה התחופה שלנו לעשות שיטה של מושבעים, אבל אנחנו כן מבקשים מבתי המשפט, זאת הרפורמה האמיתית, שבתי המשפט יבחנו בעיניים אמיתיות וכנות, ואני אומר לך שיש שופטים מעולים. נכון. הגברת חיימוביץ' היא עושה ממש, זה פשוט חוויה לראות אותה באולם. כן. איך היא מנתבת את הדיון, איך היא עוצרת את העורך דין, שואלת את השאלות במקומו, במנלחת רוח, בסום שכת, וחוזרת את הדיון. יש כאלה, אבל יש כאלה שאין להם איזה שיבוטי, לצערי יש יותר מדי, וזה מה שקורה כשרוב השופטים מגיעים מהפרקליטות. והרבה פעמים הכוחנות הזאת היא באה לידי ביטוי בזה שאין אובייקטיביות. אז כמו שהעיתונאים הולכים שמאל ימין, אז גם השופטים, כשהם, יש קטגוריאלים, ולצערי הם מספיק סנגוריאלים. והאמת היא צריכה, אני חושב ששני הצדדים צריכים להתכנס למרכז. זה המוטו שלי, אני ככה רואה את זה, אני הלכתי מהוויכוחים האלה, אני לא בוויכוחים האלה. אמיר זוהר, שמחתי לדבר איתך, תודה רבה, נמשיך לעקוב אחרי תיק צוללות, תודה רבה ושבת שלום. ביי.